בוקר טוב לכולם, יום שישי, 17 בדצמבר, השעה עכשיו 10:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, לפני שאנחנו מתחילים בעדכון, יש לי בקשה קטנה אליכם. יש איזה מישהו שמתחזה לערוץ באינסטגרם וזה מבלבל המון אנשים. מה שאני צריך שתעשו, שתיכנסו לאינסטגרם ותלחצו על חיפוש, Surfing Israel 4K. הלוגו של החשבון הזה הוא בצבע אדום עם כיתוב Surfing Israel 4K, תיכנסו אליו, תלחצו בצד ימין למעלה על השלוש נקודות וריפורט. אם הרבה אנשים יעשו את זה, אז נוכל למחוק את הערוץ הזה שמבלבל את כולם. בנוסף, אני רוצה לומר שאנשים שמעלים תכנים מתוך הערוץ שלי, אנשים שצילמתי אותם גולשים או כל דבר אחר, כדי לתת קרדיט, פשוט לרשום יוטיוב נקודותיים Surfing Israel 4K. לא לתייג אינסטגרם, לא לתייג פייסבוק, כי אני לא פעיל שם. הערוץ שלי פעיל רק ביוטיוב. לגבי מצב הים, אז הגובה טיפ-טיפה מאכזב, יש לנו גלים באזור ה-30, 30 פלוס, אולי מדי פעם איזו התקפה של 40, אבל ים יחסית חלש. ים טוב בעיקר למתחילים, מי שרוצה קצת להשתעשע. כרגע עדיין אין כל כך רוח, הים די מסודר, יורדים קצת גשמים פה ושם. גם שימו לב לזיהום שיש במים, כנראה כתוצאה מהגשמים שירדו בלילה. הרבה מים מהרחובות נשפכו לים, אבל זה פחות חמור ממה שהיה לנו כאן בתחילת החורף. בהמשך היום היה במגמת עלייה קלה עם רוח מערבית בינונית עד חזקה שתיכנס בשעות הצהריים ותבלגן את הים. מחר יום שבת בשעות הבוקר המוקדמות נראה שהולך להיות לנו גל טוב באזור החצי 60, ובשעות הבוקר המאוחרות הרוח כבר הופכת לדרום מערבית ותבלגן את הים, אז שווה לרדת לגלוש מוקדם בבוקר. ביום ראשון אנחנו מדברים על גלים של סביבות ה-40 עד חצי, אבל יש מצב שהים יהיה מבולגן בבוקר, או שלא, צריך פשוט לקום ולראות את הים ביום ראשון. ובימים שני, שלישי ורביעי, ים סוער עם רוחות חזקות וגלים גבוהים. לא יהיה ניתן לגלוש ברוב החופים, אולי רק בחופים מוגנים ובשעות הבוקר יותר. צריך לעקוב ולמצוא את החוף הנכון. אני כמובן ממשיך לעקוב ולעדכן אתכם כל יום. זהו חברים, שתהיה לכולם שבת שלום.